שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת חיי שרה. בפרשה מספר נושאים. כמובן מות שרה, קניית מערת המכפלה בשביל לקבור את שרה, שליחת העבד את אליעזר למצוא אישה ליצחק, העבד לוקח את רבקה והיא נישאת ליצחק, ובסוף נישואי אברהם לקטורה ומותו של אברהם. כתוב, כשאליעזר מביא את רבקה ליצחק, ויביאיה יצחק האוהלה שרה אמו. מדוע מדגיש הכתוב האוהלה שרה אמו? מדרש רבה, ורש"י מביא אותו במקום, הוא אומר לנו, כל הימים שהייתה שרה קיימת, ענן היה קשור באוהל, והייתה ברכה בעיסה, ונר דולק היה מליל שבת לליל שבת. כשנפטרה שרה, הכל נעלם. כשהגיעה רבקה, כתוב, ויביאיה האוהל שרה אמו, ראה יצחק שהכל חזר. הענן חזר, הברכה בעיסה הייתה, ונר שבת היה דולק מערב שבת לערב שבת. לכן כתוב, וינחם יצחק אחרי אמו. ורש"י מלמד אותנו יסוד יפה. אומר רש"י, דרך ארץ, כל זמן שאמו של אדם קיימת, כרוך הוא אצלה. זאת אומרת, הוא אוהב אותה, הוא מחפש אותה, הוא רוצה להידבק בה, ללמוד ממנה. ומשמתה, הוא מתנחם באשתו. מתי זה נכון? כשרואה שאשתו הולכת בדרכי אמו, בדרך החסד שהתווה לנו אברהם אבינו, בחוכמה שלה. איך יצחק יכול לראות שהכל היא בדיוק כמו אמו? איך זה יכול להיות? זה לוקח זמן ללמוד את זה. הוא ראה את זה מהנס, מהברכה בעיסה, מנר שבת שדולק מליל שבת לליל שבת, וכמובן מענן שקשור באוהל. צריכים להבין, יצחק, איזה אהבה הרעיפה עליו שרה. אישה בגיל 90 כנגד כל הסיכויים. יולדת את בנה היחיד. 37 שנים היא חיה איתו. כמה היא אהבה אותו, כמה פינקה אותו. איזה צער היה לבן, ליצחק, כשאימו מתה. להתנחם מדבר כזה זה לא קל. אבל בכל זאת, רבקה הצליחה. היא הצליחה לתת לו ניחומים בדרכה שלה, בדרך החסד שלה, בכבוד שהיא נתנה לו, בערכה שהיא נתנה לו. רבקה הצליחה, וככה הם בנו את ביתם המשותף. בכלל, הנושא של אוהל הוא דבר שהוא חוזר על עצמו בכל ספר בראשית. מצאנו אצל אברהם וישב פתח האוהל. מצאנו פה אצל יצחק ויביאה יצחק האוהל שרה אמו. מצאנו אצל יעקב, יעקב איש תם יושב אוהלים. האבות רצו ללמד אותנו שבשביל להצליח, להשפיע, חייבים אוהל חזק. חייבים בית יציב. רק אז אתה זוכה לאת הנפש אשר עשו בחרן. רק אז אתה זוכה להקים 12 שבטים שכולם צדיקים ומקימים את עם ישראל. חייבים בית חזק. למעשה יש לנו עוד אוהל. אוהל בספר שמות. אוהל מועד, נכון, המשכן. גם שם היה ענן, שזאת השכינה שהייתה שרויה באוהל. גם שם היה נר דלוק, שזאת המנורה. וגם שם הייתה ברכה בעיסה, שזה לחם הפנים שהיה נשאר חם משבוע לשבוע. ההבדל בין האוהל שבספר בראשית לאוהל שבספר שמות, שבבראשית זה בא מלמטה למעלה. בספר שמות זה בא מלמעלה למטה. כדי להבין, שני האוהלים למעשה הם קשורים אחד בשני. לשניהם יש את אותו תפקיד. לקשר בין העולם הגשמי לעולם הרוחני. לחבר בין קודש לחול. לומר לנו שאם יש לך בית המקדש, אז אתה יכול לעבוד בבית המקדש. אבל כשאין בית המקדש, ובימי האבות לא היה בית המקדש, אז יש לך לפחות את האוהל הפרטי שלך. תשקיע בו. תחבר בין קודש לחול באוהל הפרטי שלך.
תחבר בין שמיים לארץ, ואז בוודאי שהברכה תשרה במעונך. יהי רצון שנזכה לדעת, להבין ולהשכיל וללמוד מאבות הקדושים. שבת שלום ומבורך.